אובייקט מהמחלקה פייל מייצג או תיקייה או קובץ. אובייקט מהמחלקה פייל יכול לייצג קובץ או תיקייה בין אם הם קיימים או שעדיין לא. בדוגמה זו אני יוצר אובייקט מהמחלקה פייל אשר מייצג את התיקייה הזו. על אובייקט מהמחלקה פייל אפשר להפעיל מגוון מתודות. אחת מהן זו המתודה list אשר מחזירה רפרנס לאובייקט שהוא מערך של אובייקטים מסוג string אשר כל אחד מהם מייצג את השם של התיקייה או הקובץ אשר נמצאים בתוך אותה תיקייה שאובייקט הפייל שברשותנו מייצג. כלומר, בדוגמה זו, ברגע שאני קורא להפעלה של list על האובייקט שנוצר בשורה הזו, אני למעשה מקבל רפרנס לאובייקט שהוא מערך של strings שהם למעשה השמות של כל הקבצים וכל התיקיות אשר קיימים בתוך התיקייה program files בקונן C. כאן לולה פשוטה שבאמצעותה אני עובר על השמות של אותם קבצים ותיקיות אשר נמצאים בתוך התיקייה program files. בואו נראה כיצד התוכנית עובדת. נבצע קומפילציה וכעת נריץ.